סיכום בנקודות. נקודות לחלק י"ב, עמודים 1000 קמ"ג קמ"ד, שיעור מספר 9. נקודה ראשונה. הקטן אינו יכול לברר לבד את ההוד יסוד מלכות שלא נעשו עדיין איברים בגופו. נקודה שנייה. האם מבררת עבור התינוק על ידי כך שהופכת את הדם לחלב. נקודה הבאה. התינוק שיונק מהחלב משלים את גופו שהופך להיות אותו, שאותו חלב הופך להיות חלק מדמו ומשם לחלק מאיבריו. נקודה הבאה. התינוק נבנה בעיבור מבית פרקים תחתונים בנצח ועוד. אולם גם השליש עליון בנצח ועוד שייכים לזירנפין. ולכן הוא צריך לקבל אותם גם כן. נקודה הבאה. כאשר התינוק הופך להיות גדול, הוא כבר לא צריך לנוק מהעליון, היות וקיבל כבר לחלק מנפשו וגופו את בחינת שליש עליון לנצח הוד, שהוא קומת הבינה הפנימית שבתוכו. עד כאן היום, תודה רבה.